אמורפיקל הינה חברת ביוטכנולוגיה חלוצית כחול לבן, עוסקת מאז שנת 2004 בפיתוח תרופות ותוספי תזונה מהפכניים, לטיפול ומניעה של מחלות עצם מטבוליות בבני אדם. סיפורה של אמורפיקל התחיל בצפייה מקרית בסרטן האוסטרלי הכחול, מכונת הסידן המשוכללת ביותר בטבע. הסרטן הזה בונה שלד בשלושה ימים. כשסרטן של מי ים, לוקח להם סדר גודל של 3-4 שבועות לבנות שלד. אחרי תצפיות של הרבה זמן, הבנו בעצם את המנגנון של הסרטן הזה, שזה בעצם לא נורמלי, כי הסרטן הזה בא ממים מתוקים. מים מתוקים, אין קלציום. איך הוא בונה שלד כל כך מהר? באופן מעורר השראה, הסרטן הכחול מצא דרך למחזר סידן אל עברון הגירה הקרוי גסטרוליט, ולאגור הסידן בצורה אמורפית, לספיגה מיטבית בגוף, ולהשתמש בו בתהליך ההתנשלות כך שבניית השריון מחדש נעשה תוך 3 ימים בלבד. האם סרטן כחול מהערבה הולך לשנות את עולמם של הסובלים מאחת הבעיות הנפוצות ביותר, פגיעה, שבירה, או החלשות של העצמות? המוצר שמפיקים מהחיה הקטנה והמוזרה הזו כבר קיבל הכשר קטת בחדין, אלעד שמחיו חזר מהדרום עם בשורה רפואית מרעישה. אמורפיקל פיתחה טכנולוגיה ביומימטית בלעדית ומוגנת פטנט לייצור בתנאי מעבדה של הביומינרל הייחודי, הסידן האמורפי, בצורתו הסינתטית שאינה מן החי. החברה השלימה סדרה של ניסויים פרקליניים וקליניים, אשר הוכיחו בהצלחה את בטיחות ויעילות הסידן האמורפי. המוצר הראשון שחברת אמורפיקל השיקה הינו דנסיטי, סידן אמורפי כתוסף תזונה המבוסס על המחקר, הפיתוח והטכנולוגיה החדשנית של החברה. דנסיטי הינו תוסף פורץ דרך ויחיד מסוגו בעולם, מקור סידן איכותי להשלמה תזונתית, למניעה או בשילוב טיפול במחלות מטבוליות של העצם, כגון אוסטיופורוזיס. שיעור הנשים הסובלות מאוסטיופורוזיס מוערך בכ-200 מיליון בעולם. אחת מתוך 3 נשים מעל גיל 50, ואחד מתוך 5 גברים יחוו שבר אוסטיופורוטי. ספיגת הסידן של דנסיטי גבוהה פי שניים מתוספי הסידן המובילים בעולם, הודות למבנה מולקולרי יחיד במינו, והזמינות הגבוהה במיוחד לגוף. סידן המופיע בצורת חלקיקים אמורפיים תת מיקרונים, נספג בשיעורים גבוהים יותר, בין היתר הודות להקטנת החלקיקים ולשטח הפנים הגדול יותר. מחקרים מראים כי זמינות הסידן האמורפי עבור העצם גבוהה בכ-40% על פני מקורות הסידן הנמצאים בשימוש כיום, וכי אינו מסיס במים או בחומצה פי 120 מכל סידן אחר. הסידן הוא מינרל חיוני לבניית העצם ובקריטי לתפקודן התקין של מערכות רבות בגוף. מחקר קליני שבוצע על ידי פרופסור נחום וייסמן, מנהל היחידה לתזונה קלינית בבית החולים איכילוב, הוכיח. ספיגת הסידן האמורפי במעי גבוהה פי שניים מזו של קלציום קרבונט גבישי. What we found was that the absorption from the amorphical form was at least twice and more better from this preparation. Which means that you can give less calcium, okay, and have a better absorption, okay, to the body. במחקר פרקליני שפורסם בעיתון המדעי הלט, בגיליון מיוחד המוקדש לטיפולים חדשניים ופורצי דרך לטיפול באוסטיופורוזיס, נבדק דנסיטי מול תוספי קלציום גבישי, קרבונט וציטרט, ונמצא כי הסידן האמורפי הפחית את שיעור דלדול העצם ב-50%, העלה את שיעור בניית העצם ב-34%, והעלה את שיעור מניעת השברים ב-37%, בעוד התוספים הגבישיים לא עמדו במבחני הדחיסה. הרופאים אמרו לי 3 חודשים. הכינו אותי נפשית, גם שלחו לי פסיכולוג, להכין אותי נפשית. עקב שבירה של מפרקת, ונאכלה לי המפרקת שם. אחרי אני הסתבר שגילו לי שם גידול. בא אליי יוסי בן, ממושב צופר, בא לי עם כדורים של הלובסטרים, של הקלציום. מהרגע שהביא לי אותו מבית חולים, עד היום, ממש המצב איטיבי מהרבה בזכות הכדורים האלה. למרות הצעות מפתות לאקזיט ומחירת הפטנטים, בחרה החברה להמשיך ולפעול בישראל, ובימים אלו שוקדת החברה על פיתוח מפעל ייצור חדש בערבה. במקביל, חתמה החברה על הסכמי הפצה עם חברות תרופות ברחבי העולם, בהן חברת תרופות מהגדולות בסין. בימים אלו, אמורפיקל נמצאת בעיצומם של מספר ניסויים קליניים, בשיתוף עם מרכזים רפואיים מובילים, על מנת להוכיח את יעילות הסידן האמורפי לאינדיקציות רפואיות נוספות. למידע נוסף ולהזמנות כנסו לאתר Density Calcium, או התקשרו 1-700-70-95-24.